הגיע הרגע להגיע, להתכונן, להיכנס לנוקלח. מה את הולכת לעשות? בואי תגידי לנו. עשיתי הנוקלח. הנוקלח? הנוקלח. איך קוראים לזה? אני רוצה לשמוע אותך אומרת את זה. נוקלח. איך קוראים לזה? נוקלח. נוקלח. תגידי עוד פעם נוקלח. נוקלח. ברוכים הבאים למאסטר שף עונה רביעית. מאסטר שף, העונה החדשה, רביעי הבא.